זה היה שמשון רבותיים? של פורר? אוקיי. יודלק. תרומה יודלק. דבחי, אמרתי לך, זה לא אמור להיות באמצע, זה אמור להיות בצד. כן, פה, בוא תסתכל, בוא לכאן, בוא לפה רגע. אתה רואה את העינית? העינית היא כאן. העינית צריכה להיות פה. כי היא צריכה להיות פה, פה. תסתכל, לא, תסתכל אליי, פה. פה, אני צריך להיות במרכז, אתה צריך לצלם את המרכז, אתה לא אמור להסתכל לפה הסמארטפון, אתה אמור להסתכל לפה העינית. עוד, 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 זהו, עכשיו העינית, זהו. עכשיו תכוון, כן. יוד א', ויש תף נון ד', כן. תף שין נון ד', כן. כן, מדרש רבה על פסוק ועשו הרוב. התחלנו, זה עובד, נכון? המצלמה. ספר זרע שמשון, פרשת תרומה, המאמר האחד עשר. מדרש רבה על פסוק ועשו אהרון עצי שיטים. הדאו דכתיב, שדי לא מצנוהו סגי חוח. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה עשה לי משכן, היה מתמיח ואומר. ספר זרע שמשון, פרשת תרומה, המאמר האחד עשר. היה מתמיה ואומר, כבודו של הקדוש ברוך הוא מלא עליונים ותחתונים, כבודו של הקדוש ברוך הוא מלא עליונים ותחתונים, והוא אומר לי, עשה משכן? ועוד היה מסתכל ורואה שלמה עומד ובונה בית המקדש, שהוא גדול מן המשכן, ואומר, האומנם יושב אלוהים על הארץ? אמר משה, ומה בית המקדש הוא יותר ויותר מן המשכן? שלמה אומר, כן, משכן על אחת כמה וכמה, לכך אמר משה, יושב בסתר עליון הוא על כל בריאותיו. עד כאן לשונו, והוא תמוע. חלק הראשון של המדרש עוד איכשהו מובן. חלק הראשון של המדרש עוד איכשהו מובן, שמשה רבנו תמה, האם הקדוש ברוך הוא יכול, כביכול, יש לו מדור בתחתונים, יכול להיכנס כביכול אל מקום המשכן, אפילו המקדש לא יכיל אותו. אבל ההמשך, על... לכך אמר משה, יושב בסתר עליון הוא על כל בריאותיו. מה בעצם התשובה כאן? היה לו קושי. איך הוא בזה מוצא יישוב לקושי? ולעמוד על באורון הקדים, זה בפרק ב' דבבת רב, סביר עלה לרב ששת שהשכינה בכל מקום. ספרדים אומרים רב ששת. כן? אבל גדלנו אצל אשכנזים. סביר עלה לרב ששת שהשכינה בכל מקום. וכתבו שם התוספות, דכל הנה אמוראי לית להודתניה בברכות שחייב אדם להתפלל נגד ירושלים. אלא סברי כרבי ישמעאל, שכינה, דאמר שכינה בכל מקום, עד כאן לשונו. ובפרק ד' ראש השנה נמי אמרינן שעשרה מסעות נשאה שכינה, ולבסוף עלתה וישבה במקומה. ואם כן, לא נשארה שכינה בבית המקדש אחר שנחרב. טוב, בואו נסביר עד כאן. הגמרא בבבא בתרא כ"ה מביאה שרב ששת אומר שכינה בכל מקום. השכינה נמצאת בכל מקום, לאו דווקא בבית המקדש, אלא בכל מקום. התוספות אומרים, כל האמוראים הללו לא מסכימים עם מה ששנינו בברכות, שאדם חייב להתפלל כנגד ירושלים, כנגד השכינה. למה צריך? שכינה בכל מקום. אז הם לא מסכימים עם הממרה הזאת, שצריך להתפלל דווקא כנגד ירושלים. אלא סברי כרבי ישמעאל, שבעצם התנא, רואים שזה מחלוקת תנאים, האמוראים האלה סוברים כדעת התנא רבי ישמעאל שומר שכינה בכל מקום. ואז אם מילה גם כן, אין חובה להתפלל דווקא נגד ירושלים כי השכינה בכל מקום. פרק ד' ראש השנה דב למד א', כתוב שעשרה מסעות נשאה שכינה ולבסוף עלתה וישבה במקומה. מה אם כן אתה רואה? שהיום השכינה לא נמצאת בבית המקדש. השכינה נשאה מסעות עד שהלכה וישבה במקומה, הכוונה עלתה למעלה, וממילה אין לנו היום שכינה דווקא בבית המקדש, במקום המקדש.
ומסכת מגילה אמרינן קדושתן אף כשהם שוממין. דאף לאחר חורבן נשארה הקדושה. הגמרא במגילה כ"ח אומרת שהקדושה של בית המקדש נשארת וקיימת גם כאשר בית המקדש חרב. עדיין שכינה לא זזה ממקום המקדש. והכבוד חכמים בפירושו על הירושלמי בפרק ד' לברכות פרש דפליגה בהא, היא אמרינן דמקום בית המקדש היה מקום קבוע ומיוחד להשראת השכינה, והוא מקום מקודש מעולם ועד עולם, וקדושת המקום גרמה שלא תסתלק השכינה אפילו בחורבנו, עוד דילמה, אין מקום זה קבוע להשראת שכינה מעולם, רק כל זמן שהצדיקים בעולם שורה השכינה באדם. ואז בחר השם בציון, וכשיש רשעים, נסתלקה השכינה ונתבטלה כל הקדושה. מה אין שם באורך? הכבוד החכמים, ישו באור על הירושלמי, והוא שם מביא שהמחלוקת שלהם, האם בית המקדש זה מקום קבוע לשכינה, מה שזה אומר שהשכינה תמידית. מהעולם ועד עולם, יש בית מקדש, אין בית מקדש, השכינה בכל מקרה קיימת. למה? כי קדושת המקום גורמת לשכינה, המקום לא השתנה. נחרב, לא נחרב, המקום נשאר אותו מקום. קדושת המקום, הר הבית, מקום המקדש, קודש הקודשים, המקום לא השתנה. ואם כן, זה גורם שלא זזה שכינה משם, אפילו בחורבנו. צד אחד, עוד דילמה, יש צד אחר להגיד, שזה לא מקום קבוע להשראת השכינה, אלא רק מכוח הצדיקים. כל זמן שהצדיקים בעולם, השכינה שורה באדם. ואז השם בחר בציון. כשיש רשעים, השכינה מסתלקת. ואז עם מילה, אין לנו עניין להתפלל דווקא נגד ירושלים, כי השכינה הסתלקה. אומר הרב אחרי ההקדמה הזאת, וזהו באור המדרש. כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. נתקשה למשה, למה אמר מקדש ולא משכן? ועשו לי מקדש, מקדש משתמע, מקום יותר קבוע. משכן משתמע, מקום שכינה ארעי. למה דווקא מקדש ולא משכן? ועוד, למה אמר בתוכם ולא בתוכו? אז צריך להיות שהמשכן, שהשריה של השכינה היא בתוכו. זו שאלה שכולם שואלים. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, זה היה מתבקש בתוך המקדש. דמידקרי למקדש, משמע שהוא מקום קדוש להשראת השכינה. אז בשכנתי בתוכו היה צריך להגיד. וזה אי אפשר, שהרי מקום זה של מדבר אינו קבוע להשראת שכינה. אומר, מה תגיד? שהשכינה שורה שם במשכן, הרי שם זה לא מקום קבוע, כי אם כבר דיברנו על מקום קבוע, זה בית המקדש. שם אנחנו אומרים, זה המקום הקבוע, ואז אתה אומר, שכינה לא זזה מעולם עד עולם. אבל מקום המציאות של המשכן במדבר, זה לא מקום קבוע של השראת השכינה. אלא מה נגיד? כמו הצד השני. נכון, לא מצד שזה מקום קבוע, אבל בזכות הצדיקים. ואם נאמר שמקום זה אינו מקודש, שמקום זה אינו מקודש, אלא כפי זכות הצדיקים שיש בדור, וכמו שכתוב, ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, יוצא אם כן, זה לפי זכות הצדיקים, ואז נפלא מאוד, בתוכם של הצדיקים. מכיוון שזה מכוחם, כיוון שעל ידיהם שורה השכינה. אם כן, מה צורך למשכן ולמקדש? אז אם ככה מתעוררת השאלה, זה מצוין, יש צדיקים. הם מורידים השכינה. מה הצורך למקום מיוחד, אם לא במקום הזה שורה שכינה? הרי הצדיקים הם המורידים את השכינה, אז במילה, שכינה נמצאת בכל מקום, כל זמן שיש צדיקים. וזה שאמר, כבודו של הקדוש ברוך הוא מלא העליונים ותחתונים, והוא אומר לי, עשה לי משכן, זה משמע ששוכן שם דרך ארעי באלמה, ואם זה המקום אינו מקודש, אלא מחמת הצדיקים שבדור, הלא הצדיקים השכינים השכינה, בכל העולם, ומה צורך למשכן? על זה משה רבנו מתפלא, השם אומר, תעשה לי משכן, משתמע שהקדוש ברוך הוא ישכון שם בדרך ארעי. כמו שאמרנו שמשכן זה אומר דרך ארעי, להבדיל ממקדש, ששם זה אומר מקום המקודש לשכינה, יותר קבוע. ואם השם מדבר על משכן, אומר זה אומר שהמקום הזה הוא לא יהיה מקום של השראת שכינה מצד עצמו, אלא מחמת הצדיקים שבדור. אומר אם זה מחמת הצדיקים שבדור, זה לא צריך את המשכן. למה שהשכינה תשרה מחמת המשכן? הרי הצדיקים ישנם בדור, גם בלא שיהיה משכן, וכבר זה סיבה להשרות השכינה בעולם. תגיד לי, איך נקרא רשע? חי או מת? מת. מה קרה לנשמה שלו? מה קרה לנשמה שלו? זה מת מהלך, גם זנם של לטאה הוא מטייל. זה לא אומר שהוא חי. זה רשע, יש נשמה. אין לו נשמה ואין לו רוח.
לרשע גם נפש אין לו למעשה, כי היא כבר נחרטה. הנפש שני שלו נחרטה. ברגע שהוא עשה עבירות שיש בהן כרת, גמר, נחרטה נפשו. אז... לא חמישה. כתוב שברגע שבן אדם חוטא, הנשמה עוזבת. הנשמה היא רגישה לחטאים. היא לא נשארת כשבן אדם חוטא. ברגע שבן אדם חוטא, הנשמה עוזבת. כתבתי על זה בעריכות, משתת הגלגולים. זה לא הנושא. הייתי רוצה להספיק. אתה מבין? אז בוא נתקדם. מה? כשעושה תשובה. כשעושה תשובה. למדנו את זה בנפש החיים גם כן. איך מחזירים את הנשמה. כי בנשמה אין קרת. הקרת הוא רק בנפש. ועוד קשה קושייה הראשונה. למה כראו מקדש? עוד קושי. אם המקום הוא משכן, שהוא מקום השראת שכינה באופן הרעי, מה פתאום עכשיו הוא קורא לו מקדש? זה אומר מקום השראת השכינה באופן קבוע. ומשום הכי יוסיף, עוד היה מסתכל ששלמה בונה בית המקדש, שהוא גדול מן המשכן. ולמה הוא גדול? לפי שהוא מכוון כנגד בית המקדש של מעלה, כדכתיב, וזה שער השמיים. והיה לנו לומר שזה ודאי הוא מקום מיוחד להשראת השכינה מעולם ועד עולם. ואף על פי כן מצינו שאמר שלמה, כי האומנם יושב אלוהים על הארץ, ורשי ורדק פרשו שהוא התמה, וכי איך אפשר שישב אלוקים על הארץ, אם השמיים ושמי השמיים לא יחלקלו. עוד יש למשה רבנו קושי, המקום הזה, אתה קורא לו מקדש, הרי אפילו המקדש המקורי, אתה תסתכל על המקדש שעשה שלמה, שהוא בוודאי גדול יותר, לא רק בגלל הפיזי, זה פחות מעניין אותנו, יותר מעניין אותנו העניין שהוא מכוון כנגד מקדש של מעלה. וזה נותן לו מעלה הרבה יותר גדולה מאשר משכן שלא מכוון כנגד מקדש של מעלה, ובכלל נמצא בחוץ לארץ. אז אם כן יוצא שלמקדש שעשה שלמה ודאי יש מעלה הרבה הרבה יותר גדולה, וזה שער השמיים, אז היה לנו לומר שזה ודאי, זה מקום מיוחד להשראת השכינה מעולם עד עולם. המקדש הוא הרבה יותר מקודש, הוא מקום השראת השכינה בקביעות. ואם כל זה תראה ששלמה אמר, האומנם יישב אלוהים על הארץ? בניתי בית זבול לך. מה, זה המקום? הקדוש ברוך הוא יצמצם אורו ושכינתו לתוך מקום של ארבע עמות? הקדוש ברוך הוא באמת יושב על הארץ? הרי השמיים ושמי השמיים לא יחלקלו. אז איך יושב על הארץ? ורשי ורדק פרשו שהאומנם, ההי, זה לא... אפשר להבין כביכול, כתוב, האומנם יושב אלוקים על הארץ. כן, אומנם יושב כאן. אבל הם מסבירים, לא, ההי זה ההי התמה, האומנם, הייתכן? אז אם כן זאת אומרת שנאמר כאן שלא יושב אלוקים על הארץ. ברוך אתה אלוהינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל יובדו. אז אם המקום המקודש ביותר שזה מקום המקדש כנגד מקדש של מעלה, שם שלמה תמה האם יושב אלוקים על הארץ, מה נגיד? על כאן ועשו לי מקדש, ועשו לי מקדש שנאמר כאן ביחס למשכן. ואז אמר משה, ומה אם בית המקדש הוא יותר מן המשכן, שהוא מכוון נגד של מעלה? אפילו אחי שלמה היה מטמיע, שאי אפשר לשכינה להישרות שם. משכן על אחת כמה וכמה. ואם כן, אין תמה אם כראו מקדש, שאמר ועשו לי מקדש, שאפילו מקדש ממש אינו עשוי להשראת שכינה מחמת המקום. ומקדש ומשכן הכל אחד. והכל תלוי בצדיקים שבדור, שהם הם הממשיכים את השכינה כל זמן שהם בעולם. מביא פה שלכאורה הגרסה הנכונה זה, אלא דמכל מקום צריך מקום מיוחד להשראת השכינה. ולכן, משה רבנו מגיע למסקנה, שאל תתפלא על זה שהקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש. מה, מקדש זה המקום שבו תשרה השכינה? אומר לך, הנה אתה רואה שאפילו בית המקדש של שלמה נקרא מקדש, ולא שורה שם השכינה, כמו שאמרנו. שם המקום הזה אתה אומר, מה, הרי מהשמיים לא יחלקלוך, אז איך ייתכן שפה תשרה השכינה? אלא בעל כורכך, לא המקום גורם להשראת השכינה. ואם כן, אתה יכול לקרוא לזה מקדש, כמו שבית המקדש יקרא מקדש, לא המקום גורם. מה גורם? הצדיקים שבדור. הכל תלוי בצדיקים שבדור. הם הממשיכים את השכינה כל זמן שהם בעולם. אלא מה? זה מכל מקום צריך מקום מיוחד להשראת השכינה. זאת אומרת, השכינה נמשכת מכוח הצדיקים, אבל היא נכנסת אל המקדש. אבל בעצם לא תלוי במקום. כי אם זה תלוי במקום זה נצחי. אבל זה לא תלוי במקום, אלא זה תלוי בצדיקים, אבל יש מקום, מה שנקרא, יותר ייחודי למקום ששם השכינה מגיעה. ולכן אמר יושב בסתר עליון, הוא על כל בריאותיו. יכול צריך לקרוא את זה כמשפט. ולכן אמר, יושב בסתר עליון הוא על כל בריאותיו. כלומר, השכינה ממש אינה במקום, אלא רוחניות נמשך שם.
מחמת הצדיקים הממשיכים עליהם רוחניות הקדושה של מעלה, אבל השכינה לעולם היא יושבת בסתר, דהיינו בשמי השמיים. אומר, לכן חייבים להגיד, וזה בעצם מסקנת המדרש, זה המשפט התמוע שניסינו להבין, מה זה ולכך אמר משה יושב בסתר עליון ובריאותיו, מה נאמר כאן? הוא מסביר, לכן נאמר יושב בסתר עליון על כל בריאותיו, השכינה ממש היא לא במקום, אלא הקדוש ברוך הוא יושב בסתר, הקדוש ברוך הוא עליון, אלא מה? כאן השכינה שורה מחמת הצדיקים, דהיינו כמו שולחת ניצוצי אורה, יש כאן רוחניות הנמשכת גם למטה, אבל זה לא באמת מקום השראת השכינה מצד עצמה. השכינה לא יספיק לה ולא יחילוה השמיים ושמה השמיים. אלא מה? שולחת השכינה רוחניות כלפי מטה. והמדרש סמך זה על פסוק, ועשו ארון עצי שיטים, כמו שכתמנו לאל בסמוך, בטעם שלושה ארונות שעשה בצלאל. דהואיל שאף הצדיקים מוכרחים לפעמים להשתמש בארון של עץ כנל ללך אחר הנאות העולם הזה לקיום גופם. ועוד לפעמים צריכים להחניף לרשע וכדומה לזה, ואינם יכולים להיות תמיד זהב טהור, ומשום הכי הוא צריך מקום מיוחד להשראת השכינה שיהיה תמיד מקודש. טלפונים לכבות. אומר הרב, אם כן לכאורה יוצא, שמי שמביא את השכינה זה הצדיקים. אז עדיין אנחנו טעונים הסבר, אם הצדיקים מביאים את השכינה, אז למה השכינה, אתה אומר לי, נמשכת אל מקום המקדש? הצדיקים מביאים את השכינה, היא צריכה להיות בכל מקום. מה הסבר לזה? המדרש סומך על פסוק ועשו ארון עצי שיטים. שלושה ארונות עשה בצלאל, כדי לומר לך שגם הארון שכולו זהב טהור, ומהו הארון? מחזיק התורה. הארון זה כלי התורה, זה בעצם הצדיקים, זה התלמידי חכמים, זה תופסי התורה. גם אצלם יש עץ בפנים. מה הדבר בא לומר? גם הוא צריך את העץ. מהי בחינת העץ? להימשך אחר העץ. מהו העץ? עניין התאוות, עניין הגשמיות. מה הדבר הזה בא לבטא? שגם הצדיק נכנס אל תוך מציאות מגושמת, ונהנה מאכילה ושתייה כאן בעולם הזה, נהנה מהעניינים הגשמיים, ללך אחר הנאות העולם הזה. רק ההבדל שהוא לא הולך אחר הנאות העולם הזה כדי להימשך אחריהם מתוך תאווה, אלא הולך אחרי הנאות העולם הזה לקיומו. כי גם הצדיק הכי גדול לאכול אכל. רק משה רבנו 40 יום ו-40 לילה לא אכל, אבל כל אדם אחר הרי אכל. ואם כן הדבר הזה אומר שהמציאות הזאת של הצדיק היא לא לגמרי מציאות שאתה יכול להגיד, הוא קודש קודשים. עדיין, כמו שהרב דסלר מגדיר, צילו של גוף. ולכן גם אם תפגע במשה, משה רבנו נפגע, יש עדיין צילו של גוף. גם משה זקוק לאכילה, אומר הרב, ועוד, לפעמים צריכים להחניף לרשע וכדומה לזה. לפעמים הצדיק צריך להחניף לרשע לצורך הצלחה של עניין כלשהו. הם לא יכולים תמיד להיות זהב טהור, זה הבחינה של העץ בפנים. לפעמים יש מציאות שבה צריכים להתנהג בהתנהגות שאולי היא לא התנהגות של שלמות. אז לכן צריך מקום מיוחד להשראת השכינה. אי אפשר להגיד על הצדיקים, כיוון שהצדיק לא תמיד נמצא בדרגות עליונות. לכן צריך מקום מיוחד להשראת השכינה, שיהיה תמיד מקודש. סיפרנו בעבר שבזמנו כשהייתה גזרת גיוס בנות, אז כתבו גדולי ישראל מכתב לבן גוריון, זכותו תגן עליו, והם דיברו על החשיבות של העניין, שלא יתגייסו בנות, ועד כמה העניין הזה יארג ועל יעבור, והוא בציפור נפשנו. ובפתיחה של המכתב, הם פתחו באיזושהי אמירה של כבוד לראש הממשלה. החתימו את החזון איש, ושאלו אותו אם ללכת להחתים את הרב מבריסק. אז הוא אמר להם, אתם יכולים ללכת, אבל הוא לא יחתום. שאלו אותו, למה? הוא אמר, התארים כאן בהתחלה, הוא אומר, יצרמו לו. הוא לא מוכן לחתום. טוב, נו, רגע, בחזון איש, מה? החזון איש כן חותם. אומר הרב, לפעמים צריכים להחניף לרשע וכדומה לזה. אתה יכול להגיד, לא, אני אתעקש, אבל יש פה רשע. והרשע הזה לכאורה יכול לאיים על קדושת בית ישראל. אז מה אתה עושה? שרירים? לפעמים צריך להחניף לרשע. הלכו לרב מבריסק, הראו לו את זה, הוא קרא את המשפט הראשון. הוא אומר, מה, איך כותבים לרשע הזה כאלה דברים? איך כותבים לתמה הזה כאלה דברים? לא היה מוכן בשום אופן. הוא אמר, לחתום על כזה דבר? מה, אני חותם על כזה? אני חותם על שקר? לא היה מוכן. זה שתי מידות, זה שתי הנהגות.
בגדולי ישראל, אבל על כל פנים רואים שיש מציאות, אבל לפעמים שהחזון איש אחז, שכן צריך להחליף לרשע. נחזור לעניין שלנו, יוצא אם כן שהצדיקים הם לא תמיד בגדר של זהב טהור, לפעמים ההכרח מוביל שהוא צריך להיות קצת כסף או עץ. זה המציאות שבגללה הקדוש ברוך הוא אמנם משרה את השכינה בזכות הצדיקים, אבל הוא לא משרה את השכינה, כמו שאמרנו, על הצדיקים בלבד, אלא על מקום המקדש, שמקום המקדש זה המקום המקודש יותר. ועוד להורות להם שמה שיעשו על צד ההכרח הותר להם, כי כן אינו מן הראוי שישב אלוהים בארץ, כמו שאמר שלמה, ואף על פי כן כתיב ושכנתי בתוכם לכבוד הצדיקים. עוד הדבר הזה בא להורות שמה שיעשו על צד ההכרח הותר להם. זאת אומרת, מה שהצדיק עושה על צד ההכרח זה מותר, כי התורה לא דורשת ממנו שלא יאכל. התורה לא דורשת ממנו שלא יפרה וירבה. התורה לא דורשת ממנו שלא יחניף לרשע כאשר יש הכרח וצורך לזה. כי אינו מן הראוי שישב אלוהים בארץ, כמו שאמר שלמה, ואף על פי כן כתיב ושכנתי בתוכם. למה אמרנו? לכבוד הצדיקים. מה אתה רואה? שאל תחשוב שהצדיק הזה פגום, כי הנה הוא עושה כאלה דברים. לא, מה שנעשה לצד ההכרח, הדבר הזה כן קשר בעיני השם, השם לא דורש מהאדם להיות מלאך, ולכן הקדוש ברוך הוא שוכן לכבודם של הצדיקים, הגם שהם לא תמיד במדרגות השלמות. ודברי פי חכם חן. זה הוא אמר? כן, לא שמעתי את זה. כן? כן, זה לא שמעתי. כן, מעניין. זה תוהה על הראשונות, באמת, שם רחם. מה? נזכר שאתמול קראתי מכתב של חיים קניאבסקי, שמישהו שלח לשאול אותו, שיש לו איזה קרוב משפחה, שהתחתן עם גויה, ובסוף גם ביקש את גופו לשרוף. ואותו אחד, הקרוב משפחה, הבא על תשובה. אז הוא שאל לשאול את רב חיים קניאבסקי, הוא שאל אותו, האם יש טעם להגיד עליו קדיש, האם יש טעם ל... אז הוא אמר, איזה קדיש? הוא אומר, מה יועיל לו קדיש? הוא אומר, הבן אדם הזה הוא כופר בעיקר. כופר בעיקר נשמתו נחרטת, הוא אומר, מה יועיל לו קדיש? הוא אומר לו, אבל בכל אופן, מה? אז הוא אומר לו, הוא הולך לשאול את הרב שטיינמן. ושאלת הרב שטיינמן, הוא אומר, תראה, כמונם, אבל עד גיל 30, הוא אומר לו, הוא למד בישיבה, ולאחר מכן, חיים נחמן ביאליק, זכותו תגן עליו, משך אותו, הוציא אותו מהתורה והפך אותו לכופר. אז הוא אמר לו, אז אולי זה כמו קצת תינוק שנשבר, תינוק קצת מגודל אמנם, אבל אולי זה תינוק שנשבר, אז אמר לו, איזה תינוק שנשבר? אתה בעצמך אומר שהוא למד תורה בצעירותו, זה לא תינוק שנשבר. לא, אבל אולי נמשך, הוא אמר, תגיד למי שרוצה להגיד קדיש, שיגיד קדיש, אם זה לא יועיל לנפטר, זה יועיל לאומר. נו, לפחות, אמרת קדיש, קידשת השם שמיים, לא יועיל הוא שיועיל לך. תגיד לו, אם הוא רוצה מאוד להגיד קדיש, להזיק זה לא יזיק, הוא אומר לו, להזיק זה לא יזיק. טוב, בואו ונחזור לעניין. ספר זרע שמשון, פרשת תרומה, המאמר ה-12. תענית פרקמה, אמר רבי אלעזר, לא עולם יראה אדם עצמו, כאילו קדוש שרוי בתוך מאב, שנאמר, בקרבך קדוש, ופרש ראשי, כאילו מאב קדושים, ואסור להכחישן בתענית. עד כאן לשונו. ופעריך עלה, ומסיק לקשיה, עד אמצה לצעור נפשה, עד אלו מצה לצעור נפשה, עד כאן לשונו. הגמרא מביאה בתענית י' א', רבי אלעזר אומר לו, עולם יראה אדם עצמו כאילו קדוש שרוי בתוך מאב, כביכול מאב קדושים, שנאמר בקרבך קדוש. אומר רש"י כאילו מאב קדושים, ואסור להכחישם בתענית, כביכול המאיים קדושים, אתה מצער אותם כאשר אתה מתענה. הגמרא מקשה, הרי במקום אחר ראינו שמי שמתענה נקרא קדוש, איך אתה אומר? לא להתענות. עומד מעל הקשיא, הד מצא לצעור נפשה, הד לא מצא לצעור נפשה. מתי אנחנו אומרים שמתענה נקרא קדוש? כשיכול לסבול לצערו. אבל מתי הוא לא נקרא קדוש? שלא יכול לסבול לצערו, לא יכול לצעור נפשה. שואל הרב וקשה, דים איתא דמקרא דבקרבך קדוש משמע שאסור לשב בתענית מפני שמכחיש המעיים שהם קדושים. מנהלה לחלק בין מצא לצער או לא מצא לצער. זאת אומרת, זה דבר פלא. אם אתה אומר, יש לך כאן בעיה, אתה מצער את המעיים והם קדושים. מה אתה אומר? אבל אם אני יכול, הם יכולים להצטער, אז תצער. מה ההיגיון בזה? אם אני אומר לך, המעיים הם קדושים. מעיים קדושים לא מצערים אותם. אתה אומר, לא, הם יכולים לסבול צער. בשביל זה אני כן אצער אותם. מה ההיגיון? ויש לומר דתנם בפרק ה' דמעילה, כל דבר שיש בו פגם לא מעל עד שיפגום, וכל דבר שאין בו פגם כיוון שנהנה מעל. והכי נמי,
המאיים הוא כמו דבר קדוש, הוא דבר שיש בו פגם, ולא מעל הציף גום, וכל אחד אמצה לצעור עיניו שאין בו פגם, ומשום הכי נקרא קדוש, שהוא דומה למלאכי השרת, ואחד אלו מצא לצעור נפשי, אז מעל תכף שפוגם במאב שהם קדושיים. מסביר נפלא מאוד על פי הגמרא במעילה, הגמרא במעילה דף י"ח אומרת, דבר שיש בו פגם, לא מעל עד שיפגום. זאת אומרת, אם הדבר שייך בו חיסרון, אז אתה מועל כאשר אתה מחסר אותו. לעומת זאת דבר שלא שייך בו חיסרון, עצם ההנאה שנהנית מאותו דבר קודש, בזה אתה כבר מעלת. אומר כאן, המאיים זה כמו דבר קדוש, אנחנו אומרים, כמו מעילה, בקדשים. המאיים זה כמו דבר קדוש, זה כמו קדשים. והמאיים זה דבר שיש בו פגם. שייך שהם ייפגמו, שהם יתקלקלו. וממעילה, מתי אתה מועל? רק שיפגום, כי דבר שיש בו פגם, המעילה היא כשפוגם. וכל אחד אמצא לצעור עיניו שאין בו פגם. יוצא אם כן, שאם הוא יכול לצייר עצמו, זאת אומרת שהמאיים לא נפגמו. אז אם כך מצוין, אין פה מעילה. זה מה שכאן נאמר. למה במצא לצעור עיניו שכן יכול להתענות, כיוון שאז לא נפגמו המאיים. כשלא נפגמו, בדבר שיש פה פגם, אין מעילה עד שיפגום. פה כשהוא יכול לצייר עצמו, אין פגם. אם הוא לא יכול לצייר עצמו, זה כביכול הוא פוגם במאיים. אם יש פגם, פה אתה מועל. זה מה שהוא אומר, הוא משום הכי נקרא קדוש, שהוא דומה למלאכי השרת, ואיך עד לא מצא לצעור עיניו, אז מעל תכף שפוגם במאיים שהם קדושים. זאת אומרת, אם הוא יכול לצייר עצמו, בזה הוא נקרא קדוש, כי הוא דומה למלאכי השרת. אין להם אכילה ושתייה. אז בזה הוא דומה להם, ולכן בזה הוא נקרא קדוש. ומאחר שהאדם יש לו מקדש בתוכו, וכדכתיב ושכנתי בתוכם, יפה לנו לדרוש מעשה המנורה, רמז לנשמה, שהיא בתוך הגוף, שהיא קודש קודשים. שימו לב, כאן לרב יש מאמר די ארוך. המאמר הזה, הרב יבאר את הדמיון של מעשה המנורה, איך זה רומז לעניין הנשמה, שהנשמה היא בתוך הגוף, שהנשמה היא קודש קודשים. והנה הכתוב אומר במנורה, ועשית מנורת זהב טהור. דהיינו הנשמה, שהיא טהורה ונמשלת לזהב. הנשמה זה החלק הרוחני שבאדם, זה החלק הטהור, זה הנמשל לזהב. וכמו שהזהב לא היה ראוי לעולם להשתמש בו, כדי אמרים להם במדרש רבה פרשת בראשית, כך לא היה ראוי שהגוף שהוא חומר ואפר ישתמש בנשמה, שהיא חלק אלוה ממעל. הזהב לא היה ראוי להשתמש בו, הקדוש ברוך הוא הוריד את הזהב לעולם, בעיקר בשביל המשכן, בשביל מקומות הקדושה. ובזה כבר הותר להשתמש בו לכל העולם. הוא אומר, כך גם כן הגוף, או חומר ואפר, לא היה ראוי שישתמש בנשמה, שהיא זהב. הנשמה היא יקרה מאוד, ואילו הגוף, הוא חומר אחור, לא היה ראוי שהוא ישתמש בנשמה. מקשה תעשה המנורה, ירחה וקנה. לפי שהנשמה באה לעולם כדי לעמול, שאדם לעמל יולד, ומתוך כך מקבל את שכר, ובין בעסקי הגוף, בעסקי העולם הזה, שהם ירחה, ובין בעסקי העולם הבא שהם וקנה, הכל הוא מקשה. דלא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. אומר הרב, אדם לעמל יולד, ומתוך זה מקבל שכר. פעם שאלו את החזון איש, למה קשה מאוד למצוא את רוגים נקיים? כל אחד יש לו איזה בלט לח, ויש לו נקודות, ויש לו... וקשה מאוד למצוא גם את רוגים, גידול יפה. זה קצת עגול, או עם בליטה לפה, זה... כל אחד... אמרו לו, אבל לימונים, כולם יפהפיים. תקחו שקית לימונים, תראו מה זה, אחד, אחד, ייצוא, יפאורה, מה זה, איזה יופי, אבל אתרוג עד שאתה מוצא אחד, אתה צריך לעבור חצי שוק, וגם אז הוא עולה לך במחיר של 40 קילו לימון. מה קרה? אמר החזון איש, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת אתרוג. אם הקדוש ברוך הוא מצווה לקחת לימון, לא היית מוצא לימון אחד נקי כמו שצריך, אבל אתרוגים נקיים היה בלי סוף. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא רוצה את המאמץ, הקדוש ברוך הוא רוצה את היגיעה, את העמל. אדם לעמל יולד, הנשמה באה לעולם כדי לעמול, שאדם לעמל יולד, הוא מתוך כך מקבל את שכר. אם היית מוצא כל כך בקלות, אז על מה השכר? השכר הוא על היגיעה, על ההליכה, על הבדיקה. וכתוב שבזה, הזעה הזאת, מחפרים בזה על אבונות רבים, ובפרט לאבון הקדושה. עצם זה שבן אדם מזיע בדברים שבקדושה, באפיית מצות, בחיפוש ארבעת המינים וכו', זה, על זה מקבלים שכר. אומר הרב, בין בעסקי הגוף, בין עסקי העולם הזה, שהם ירחה, עסקי, סליחה, אני אקרא שוב. ובין בעסקי הגוף ועסקי העולם הזה, שזה מיוחס לירח, ירחה, ובין בעסקי העולם הבא, שהוא וקנה. אפשר להבין שהכוונה הירח, זה החלק היותר תחתון של גוף האדם. כך גם כן הפריה וריביה נקרא יוצאי ירחו, זה החלק היותר תחתון.
קנה זה חלק של הקנה, של הנשימה, של האוויר, זה כבר משהו רוחני יותר. זה ענייני עולם הבא. אומר לך הכל, בין הירחה, בין קנה, הכל הוא מקשה. מה זה אומר? דלא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. ועוד אמרו, תלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אומר לך, הכל מגיע מקשה אחת. זה אומר, בין בעניינים הארציים, בין בעניינים הרוחניים, הכל צריך להיות על ידי יגיעה, ואז מוצאים. אז מקבלים סייעתא דשמיא. אבל צריך להתחיל כאן מן התחתונים, מפעולה שאדם עושה כאן בעולם הזה. ותלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. זה גם ירחה וגם קנה. תמיד יש להם את הבחינה הזאת של היגיעה, של ההתאמצות. והכוונה פה במובן של מקשה לשון קושי. הכל הוא בקושי. תסתכלו, גם אדם שרוצה להשיג משהו בעולם הזה, שום דבר לא הולך בקלות. אדם לא מעשיר בקלות. אדם לא קונה קניינים בקלות. כל דבר הוא במאמץ, כל דבר הוא ביגיעה. רוחניות על אחת כמה וכמה. היה פעם איזשהו עגלון שהגיע לוילנה בשעת לילה מאוחרת, חיפש מקום, מקום ללון. הוא ראה באיזה בית, בשעת לילה מאוחרת, שתיים בלילה, אור דולק. אז הוא נכנס, נר דולק, דפק בדלת, מי פותח לו? אגרה. אגרה מכניס אותו, הכנסת אורחים, מצווה גדולה, מסדר לו כל מה שצריך, מגיש לו לשתות. ואז הבן אדם הזה ככה עם הרבה מרמור, אומר לו, רבי, תגיד לי, אני רוצה לדעת, אני, עולם הבא יהיה לי, אני כל כך תורח ויגע, ואתה רואה באיזה שעה אני חוזר, אני בשעת לילה, אין לי לא לילה, לא יום, כמה אני מזיע בשביל הפרנסה, עולם הבא יהיה לי? שמעו על זה, היה בטוח, הגאון מבין, יגידו דברי חיזוק ונועם ועידוד, אומר לו, אגרה, תגיד לי, עולם הזה יש לך? אומר לו, איזה עולם הזה, הרב רואה כמה אני סובל. אז הוא אמר לו, תראה, ומה העולם הזה שאתה כל כך תורח ויגע בשבילו? אין לך. עולם הבא שאתה לא מתאמץ בכלל בשבילו. הוא אומר, למה שיהיה לך? למה שיהיה לך? כן, אבל אתה צריך להיות הגיוני. מה אתה רוצה שהגרא ילטף אותו? מה אתה רוצה שיגיד לו דברים וימכור לו שקר? הוא אומר לו את האמת. אז זאת אומרת שצריך להבין, הכל מקשה. כל מה שהולך כאן בעולם זה מקשה, זה בקושי. אדם רוצה להשיג השמיות זה בקושי, אדם רוצה להשיג רוחניות זה בקושי, לא יגעתי ומצאתי, אל תאמן. תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. גביעי הכפתוריה ופרחיה ממנה יהיו. זה במדרש רבה פרשת אמור אמרינן, לישראל נחלקים לארבע כיתות. יש מהם, תשימו לב עכשיו תעקבו כי הרב ימשיך עם המהלך הזה עד סוף המאמר. יש מהם שיש בהם תורה ומצוות, כמו אתרוג שיש בו טעם וריח. ויש מהם שיש בהם תורה ולא מצוות, כמו התמרה שיש התמרה שיש בטעם ואין בה ריח. אז זה נקרא, יש בהם תורה ולא מצוות. ויש מהם שיש בהם מצוות ולא תורה. יש כאלה שהפוך, יש להם רק מצוות, אבל אין להם תורה, וזה כמו ההדס שיש בו ריח ואין בו טעם. טעם זה נקרא תורה. התורה נקרא דברי טעם. אצל התימנים, כשרוצים להגיד לאדם שיגיד דבר תורה, אומרים לו, תיתן טעם. מה זה טעם? כמובן תגיד דברי תורה, טעם זה דברי תורה. ריח זה אומר מצוות. אומר הרב, יש שאין בהם לא תורה ולא מצוות, כמו הערבה, שאין בה לא טעם ולא ריח, עד כאן לשונו. והכתוב רמז בכאן, גביעים. שימו לב עכשיו, כיוון שמה שהרב עכשיו יבנה לנו, ישמש אותנו לכל ההמשך. אומר הרב, גביעים דיינו אותם שיש בהם תורה ולא מצוות. הגביעים הם 22 כנגד כ"ב אותיות התורה. הנה לך רמז לעניין הזה של תורה ולא מצוות, זה כ"ב אותיות. כבית אותיות התורה. כפתורים, דהיינו תפוחים. תפוחים יש בהם טעם וריח. כידוע שמה שנאמר בכתבים, תפוח, תחת התפוח עורתיך וכולי, זה אתרוג. לא מתכוונים על תפוח, תפוחים, אלא הכוונה אתרוגים. הם נקראים גם כן תפוחים. גם התפוחים עצמם שלנו היום, זה אותו דבר, יש בהם טעם ויש בהם ריח. שיש בהם תורה ומצוות. והפרחים, יש בהם ריח ולא טעם. הפרח, יש בו ריח, אין בו טעם. דהיינו שיש בהם מצוות ולא תורה, זה פרחיה, שכל אחד משלוש כיתות הללו הם מתקנים הנשמה ומזכים אותה לאור באור החיים. אבל באותם שאין בהם לא תורה ולא מצוות, לא עירה והוקרה, שאינם שווים לכלום. לכן, מה שהזכיר פה זה רק שלוש כיתות, שהשלוש כיתות הללו עוד יש להם משהו להיאחז בעץ החיים. אבל מי שלא, במה ייאחז? זה הערבה. מה עושים עם הערבה אחרי שבוע הימים שלא קלטה, לא ריח ולא טעם? צרפו אותה, חיברו אותה, ניסו, הכל, לא קלטה כלום, מה עושים? חבית, חבית, ולא בריך.
נכון? אין מה לעשות איתה. הוא אומר, אינם שווים לכלום. והבני אדם, והבני אדם שיש להם הנשמה בגופם, יש להם שש פעולות. כדאמרינם בפרק ב' חגיגה, שישה דברים נאמרו בבני אדם, שלושה כמלאכי השרת ושלושה כבהמה. יש לנו שישה דברים, בשלושה אנחנו מקבילים למלאכים, בשלושה מקבילים לבהמות. יש בהם דעת ומהלכים בקומה זקופה ומספרים בלשון הקודש עד כאן כמלאכי השרת. יש לנו מאידך שלושה דברים שאנחנו כמו בהמות, אוכלים ושוטים כבהמה, ופרים ורבים כמו הבהמות, ומוציאים ראי כבהמה. אמרתי לכם פעם שכל בן אדם, גם אם הוא מגושם מאוד, מרגיש את זה. לא דבר על אנשים שלגמרי פרקו מעליהם צלם אנוש. דבר על אנשים, אפילו אם מגושמים מאוד מרגישים את זה. בכל שלושת הראשונים לא אכפת לבן אדם שיצלמו אותו. לא אכפת לי שתצלם אותי מהלך בקומה זקופה, מספר בלשון הקודש, בעל דעת. לא אכפת לי שתצלם אותי לומד תורה ומתפלל. אל תצלם אותי ישן. אל תצלם מתפנה. מוציאים ראי וכולי. כל מה שכתוב כאן שאני דומה לי והמה, אף בן אדם לא רוצה שיתעדו אותו. לא, אתה מתעד אותי בחלק הנמוך שלי שאני דומה לבהמה, לא רוצה. תתעד אותי במשהו שאני דומה לאדם, במה שאני דומה למלאך, סליחה, במה שאני דומה למלאך, לא בדברי שאני דומה לבהמה. אומר הרב, וזהו, ושישה קנים יוצאים מצד הנשמה, שהיא הקנה האמצעי, שרומז עסק התורה והמצוות, שהוא מחלק הנשמה. קנה האמצעי שייך לחלק התורה והמצוות, זה החלק של הנשמה. הנשמה היא זאת שניזונת מהתורה והמצוות. שלושה קנה מנורה מצידה אחד, הכוונה המיוחד. פה מדבר על השלושה קנים בעלי המעלה, שהשלושה של צד ימין רומזים לשלושה דברים שדומים למלאכי השרת. והשלושה של צד שמאל רומזים לשלושה כבהמה. השלושה של הצד השני, של הצד השמאלי, זה רומז לשלושה דברים פחותים. איפה זה רמוז? וזהו, הוא שלושה קני מנורה מצידה השני. איך הוא רואה כאן שיש פה רמז לגנות? הראשון אני מבין, מצידה האחד, האחד זה תמיד המיוחד. אבל מצידה השני, מי אומר לך שזה דווקא מדבר על משהו שלילי? השמאל תמיד שלי, זה ברור. היום עכשיו כולם יודעים את זה גם, אבל... איך נקראת הטומאה? איך קוראים לטומאה? סטרא אחרא. מה זה סטרא אחרא? צד השני, הצד האחר. אומר הרב, וזהו, ושלושה קנים נורא מצידה השני. זה הצד השני, זה הצד האחר, זה הסטרא אחרא, זה בא לרמז על הצד השלילי. לעומת הראשון, שלושה קנים נורא מצידה האחד, לשון המיוחד. שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, כן, לששת הקנים וכו'. כבר אמרנו שיש מי שעוסק בתורה לבד, ויש בתורה ומצוות, ויש במצוות לבדם. עוד אמרנו שהגביעים הם כנגד כבית אותיות התורה, והכפתורים, אמרנו זה כמו התפוחים, כנגד מי שיש בהם תורה ומצוות, והפרחים זה כנגד הריח, מי שיש בו מצוות ולא תורה. אומר הרב, וזהו שלושה גביעים, שמי שעוסק בתורה צריך להשליש ימיו במקרא, במשנה ובתלמוד. מה זה שלושה גביעים? צריך להשלים עניינו בשלושה דברים. הגביעים רומז התורה. התורה משולשת. ומה היא משולשת? מקרא, משנה, תלמוד. במובן שלכן תקנו את הלימוד של חוק לישראל, מכיוון שזה משולש, זה בלול. כתוב שבלימוד התלמוד אנחנו בעצם עושים את הכל, כיוון שבתלמוד, תלמוד בבלי, הוא בלול ממקרא, ממשנה, מתלמוד. הנה מי נגד פשט, רמז בדרש, שכל אדם יכול לזכות בהם. זאת אומרת, קשה לו, איפה הסוד? אתה אומר שלושה גביעים, יכולה צריך להיות ארבעה, מה עם סוד? מיד הוא מדגיש, פשט, רמז, דרש, שכל אדם יכול לזכות בהם. הסוד, לאו כל ברנש, סביל דע. זה לא כל אחד יכול להשיג, אבל את החלקים הראשונים ודאי שכן. בואו ונמשיך, ובמנורה ארבעה גביעים. אמנם, קודם דיברנו על הגביעים הנמצאים בקנים. עכשיו אנחנו מדברים על הגביעים הנמצאים בגוף המנורה, מה שזה אומר הקנה האמצעי. אמנם, הקנה האמצעי שהיא גופה של מנורה, שהוא כנגד הנשמה כמו שהסברנו, יש בה ארבעה גביעים. למה? לפי שהנשמה שהיא טהורה ומשכלת, מגעת אף לחלק הרביעי שהוא הסוד, וזהו פרדס. כמה נפלא.
החלקים האחרים, כמו שאמרנו, הם לא מגיעים לדרגות כאלה, אבל חלק הנשמה זה האמצעי, הוא יכול להשיג גם את החלק הרביעי, את חלק הסוד. לכן ארבעה גביעים, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, שכל אלו הפעולות, הן מכוונות שלושה אלו כנגד שלושה אלו. כפי שכבר למדנו בשיעור חומש עם רשי, הסברנו שהכפתור זה היה מעין תפוחים, וזה אומר שכאשר היו יוצאים הקנים מימים ומשמאל, מה שמחבר אותם ויורד תחתיהם קצת, זה היה הכפתורים. הכפתורים זה היה מעין תפוחים, שזה היה במקום של החיבור עם הגוף האמצעי, מהכפתור יוצאים לימים ולשמאל קנים. אז יוצא שכל כפתור מחבר שני קנים. אומר הרב, הדבר בא לרמז שכל אלו הפעולות הן מכוונות שלושה אלו כנגד אלו, שנגד אוכלים ושותים יש בהן דעת כמלאכי השרת. הרי עכשיו חילקנו אותם לימים ולשמאל, והשלושה של ימין אמרנו שהם הבחינות שדומים למלאכים, השלושה של שמאל אלה הבחינות שדומים לבהמה. עכשיו הוא בא להשוות אותם, הרי יש לנו קנה מימין קנה משמאל, הוא רוצה עכשיו להסביר איך כל קנה שמצד ימין מתאים לקנה שכנגדו מצד שמאל של הדומה לבהמה. כיצד? אומר הרב, ואלו הפעולות הן מכוונות שלושה אלו כנגד אלו, שכנגד אוכלים ושותים, הקנה האחד של אוכלים ושותים, כנגדו הקנה משמאל, סליחה, זה הקנה משמאל, כנגדו מימין יש בהם דעת כמלאכי השרת. מה הדבר בא לומר? איך זה מתחבר? דף על פי שאוכלים ושותים, והאכילה מערבבת הדעת, עם כל זה יש בהם דעת. אפילו שהם אוכלים ושותים, והאכילה, לכאורה צריך להגיד באכילה והשתייה, מכיוון שהשתייה זה בעיקר מערבב הדעת, אבל גם האכילה, כתוב שכשאדם אוכל, אז החלומות שהוא חולם בתחילת הלילה, הם לא כל כך בעלי משמעות. הבאתי את זה במשנת החלומות, הסיבה לכך, מכיוון שהעדים העשנים, העולים מן ההצטומחה, מבלבלים הדעת. מה אתה רואה? שכשבן אדם אוכל, הראש שלו הוא לא כל כך צלול. המציאות הזאת יוצרת מצב שפה אנחנו אומרים, הם יש בהם דעת כמלאכי השרת, שהגם שהם אוכלים ושותים, שזה הקנה שכנגד, אם כל זה האכילה אצלם, לא מערבב את הדעת, יש בהם דעת. כנגד פרים ורבים, מה יש הקנה כנגדו מצד ימין? מהלכים בקומה זקופה. כדי אמרינו במדרש קהלת על פסוק, הבל הבלים. נשא אדם אישה, הרי הוא כחמור לעבוד ולמסע להביא לחמו. אבל פי שיש לו לישא אישה כדי להיות פרה ורבה, ואז צריך להיות כפוף כחמור. אם כל זה הולך בקומה זקופה. אדם נשא אישה, הרי הוא כחמור לעבוד ולמסע להביא לחמו. זאת אומרת, עד אז היה חופשי. אוכל על חשבון ההורים, נוסע על חשבון ההורים. צריך משהו, לוקח את הרכב של אבא. צריך איזה, לוקח את הכספומט של אבא. יש לו מנחן. הוא אומר, אבל אדם נשא אישה, עכשיו צריך ללכת לעבוד, אדוני, זהו, נגמרו החגיגות. עכשיו הוא צריך לעבוד כחמור למסע להביא לחמו. ואם כן, הוא צריך עכשיו לשאת אישה, להיות פרה ורבה. הוא אומר לך, אם כל זה הוא הולך בקומה זקופה, הוא צריך לשאת אישה להיות פרה ורבה, ואז יש לו בית לפרנס, יש לו ילדים לדאוג להאכיל אותם. ואם כל זה הוא הולך בקומה זקופה, זוהי המעלה של זה כנגד זה. וכנגד מוציאים ראי, שזה בצד שמאל, מה יש לנו מצד ימין? מספרים בלשון הקודש. מה הקשר? אף על פי שבבית הכיסא אסור להרהר בדברי תורה, אם כל זה דברים של חול, מותר לאומרם בלשון הקודש. ולכן היו במנורה שלושה קנים מחוברים לשלושה אחרים, לרמוז שהם זה כנגד זה. זאת אומרת, בבית הכיסא אסור להרהר בדברי תורה, אבל דברים של חול מותר לאומרם בלשון הקודש. זה מובא, נשים שנמצאות בבית הכיסא והן חוששות שמישהו לא ייכנס, אז הן יכולות לדבר ביניהן. באופן הרגיל אסור לבן אדם לדבר בבית הכיסא. הוא אומר לך, הנה תראה, זה בית הכיסא, כנגד זה אמרנו, מספרים בלשון הקודש, שמותר אפילו לדבר בלשון הקודש כשיש צורך והכרח. אז לכן חיבר את זה לעניין של מוציאים ראי. מה העניין של השלושה קנים מחוברים לשלושה אחרים? מה ראית מכאן? לרמוז שהם זה כנגד זה. והיו מחוברים עם הכפתור, כמו שהסברנו, הנקודה, הצומת האמצעית שמחברת את הקנים לקנה האמצעי, אלה היו הכפתורים, הכפתור שמחבר שני קנים. והיו מחוברים עם הכפתור, שבכל אלו השש פעולות צריך שיהיה בהם תורה ומצוות. דהיינו, כפתור אמרנו רומז את תורה ומצוות. בכל השישה עניינים האלה, את הכל תחבר עם תורה ומצוות. איך? באכילה צריך לדבר דברי תורה, וצריך להיזהר בכמה מצוות. באכילה קודם כל מדבר בדברי תורה. כל שולחן שלא אמרו עליו דברי תורה, דומה לכאילו אכלו זבחי מתים, צריך להיזהר בכמה מצוות.
מצוות צדקה, מצוות מעשרות וכולי וכולי. כמה וכמה מצוות שצריך להיזהר בעת האכילה. בדעתו של אדם צריך להרהר תמיד בדברי תורה ולקיים המצוות אף במחשבה. ואם כן, אומר הרב, זה הבחינה של המחשבה שאתה צריך לקיים את זה. איך? מה אמרנו? זה כנגד האכילה. אמרנו, כנגד האוכלים ושותים יש בהם דעת כמלאכי השרת. אז אם כן, אתה צריך על ידי תורה לחבר את זה. עם הדעת לחבר על ידי, כמו שאמרנו, הכפתורים, שהם התורה והמצוות, לחבר את זה אל האכילה והשתייה. תקיים את הכל גם במחשבה ובדעת. כך גם כן, בעניין האכילה, כתוב שתהה כוונתו לחיזוק גופו לעבודת הבורא. אז עוד פעם, הוא מחבר את זה על ידי הדעת, שזה המחשבה, הוא מחבר את האכילה והשתייה לתורה ולמצוות. ובפריה וריבייה, אמרנו, פריה וריבייה, כנגד זה מהלכים בקומה זקופה. ובפריה וריבייה צריך לחשוב בדברי תורה, כי בזה יש סוד גדול, לקיים מצוות נידה ושכבת זרע לבטלה. דהיינו, בזה שהוא מקיים מצוות פריה וריבייה, הוא בזה מכוון להתרחק ממצוות נידה. הוא בזה גם כן מכוון להתרחק מניסיונות היצר, על ידי שהוא מקיים את המצווה, ועל ידי זה האישה מצילה אותו מן החטא, על ידי זה ניצל משכבת זרע לבטלה. כך גם כן בהילוכו, צריך שלא להלך ארבע עמות בלא תורה ובלא מצוות. אז כמו שבעניין של הפריה וריבייה צריך להיזהר בזה, כך גם כן בהליכה, אדם נזהר בהליכתו, תמיד להרהר בדברי תורה. הדבר השלישי, בהוצאת רעים. והסברנו שכנגד המוציאים רעי, זה מספרים בלשון הקודש. הוא אומר לך, הגם שאסור להרהר בדברי תורה, את הכל הרי אנחנו מחברים על ידי הכפתור לדברי תורה. אז הוא אומר, אפילו שאסור להרהר בדברי תורה בעת שהוא נמצא בבית הכיסא בעת הוצאת הרעי, אם כל זה להפרוש מאיסור השרה. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו יודע שיש כאן משהו שהוא יכול להיכשל בו באיסור, מותר לו להרהר עכשיו בדין ובהלכה כדי לא להיכשל באיסור. כתוב שאפילו מותר לדבר. אם לדוגמה, אדם רואה מישהו כעת בבית המרחץ, עומד לעבור על איסור, להגיד לו, לא, אסור להעיר לו, זה דברי תורה. לא, מותר לדבר בדברי תורה, יש הוכחה לזה מהגמרא, מותר לדבר בדברי תורה, להפרוש מאיסורה. מה אתה רואה אם כן? שגם בעת הוצאת הראי, אפשר לחבר את זה לדברי תורה של מספרים בלשון הקודש, שהנה תראה שמותר אפילו לדבר בדברי תורה כשיש הכרח. כמו כן, אם יבוא לו תאוות אישה, מותר להרהר. לא באישה, בדברי תורה. אם יבוא לו תאוות אישה, כתוב שיכול להרהר לכתחילה בדברי תורה עכשיו. ולמה? כיוון שזה ודאי עדיף שתארחר בדברי תורה בבית הכיסא, מאשר תארחר בהרהור עבירה. כמו שכתב מגן אברהם בשולחן ערוך אור החיים סימן פ"ה, כן, וכן נמי בדיבור לשון הקודש, עושה מצווה ומזכיר דברי תורה. כך גם כן עצם הדיבור בלשון הקודש, וזה עושה מצווה ומזכיר דברי תורה. נמצאו חמישה כפתורים בגופה של מנורה, דהיינו קנה האמצעי, כנגד חמישה חלקים שיש לנשמה. יש כאן חמישה כפתורים, זה כנגד חמישה חלקים, נרן חי, שזה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. ולפי שהכפתור רומז ללימוד וקיום המצוות, כמו שהסברנו, הכפתורים זה התפוחים, וזה כנגד טעם וריח, תורה ומצוות, לכך ברו שם חמישה, שהוא היותר חשוב שבכולם. הוא היותר חשוב, שזה בא לרמז על הרבדים היותר חשובים, שהם החלקים הרוחניים, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. והפרחים הם שלושה בגופה של מנורה. בגוף המנורה, זה אומר בקנה האמצעי, היו שלושה פרחים. היה פרח תחתון צמוד ליסוד ולבסיס, היה פרח לאחר מכן לפני הקנים, והיה עוד פרח בקצה הקנה, כמו שהיה לכל הקנים, כמו שלמדנו בחומש עם רש"י. אז הפרחים הם שלושה בגופה של מנורה, כנגד השלושה דברים שהעולם קיים בהם, על הדין, על האמת ועל השלום. העולם קיים על שלושה דברים, על הדין, על האמת ועל השלום. כתוב שעל שלושה דברים העולם עומד. מישהו אמר פעם בדרך צחות, שלושה דברים העולם עומד, על הדין, על האמת ועל השלום. הוא אמר, בשלושה דברים האוילם עומדים, ממתינים. על הדין, באים לשאול את הרב שאלה, הוא לא בדיוק בקי בהלכה, צריך עכשיו לעיין. האוילם ממתין. על האמת, חכים שהרב יסיים, השם אלוקיכם אמת. ועל השלום, חכים שהרב יעשה, עושה שלום. שלושה דברים האוילם עומד, ממתין. טוב, הנה מי אומר הרב, התורה והעבודה וגמילות חסדים, והתורה, זה השלושה דברים שהם בעצם באים פה לידי רמז בשלושה כפתורים, בשלושה פרחים, התורה והעבודה וגמילות חסדים. והתורה, רצה לומר קיום התורה, דהיינו המצוות,
שהפרחים רומזים למי שיש בו מצוות ולא תורה. זאת אומרת, קשה לו, הרי הפרחים רומזים למצוות, זה ריח. איך פתאום אתה מכניס כאן תורה, עבודה וגמילות חסדים? איך אתה מכניס תורה? הוא אומר לך, הכוונה היא של תורה, זה רומז למי שיש בו מצוות ולא תורה, אלא הכוונה היא קיום התורה. מה זה קיום התורה? לקיים את מצוות התורה. אז יוצא אם כן שדברים פה על מצוות ולא על לימוד התורה. כפתוריהם וקנותם ממנה יהיו. הכפתורים שהם העיקר, כמו שאמרנו, עם הקנים, שהם פעולות האדם, יהיו הכל לשם שמיים. אגב, הקנים מרמז לפעולות האדם, מכיוון שאת המנורה מציירים בצורה כזאת, שהיא כמו אדם, שהירחיים זה הירחיים, החלק האמצעי למעלה של הקנה האמצעי זה הראש, והידיים זה מעין הזרועות. הם הזרועות שנפשטים לצדדים. זה מה שהוא אומר, שכאן הקנים הם פעולות האדם, כמו הזרועות שאיתם האדם פועל. יהיו הכל לשם שמיים, לטובת הנשמה. הכל, כפתוריהם וקנותם, ממנה יהיו, הכל ממנה. מה זה ממנה? מגוף המנורה. שהמנורה הסברנו, זה החלק האמצעי, זה הבחינה של הנשמה. הכל יהיה לשם הנשמה. הכל בעצם מוביל ויורד אל הנשמה, להטיב לנשמה. וכולה מקשה אחת וכולי, שצריך עמל ויגיעה לקנות שלמות הנשמה, שיהיה כולה זהב טהור. ולכן נעשית מכיכר זהב טהור, שהצדיקים אין להם אלא לב אחד לאביהם שבשמיים. כולה זהב טהור, והיא גם כן נעשית מכיכר זהב טהור. מכיכר זהב טהור, הכוונה היא, זה גוש אחד. גוש אחד שממנו פיסלו את הכל. הדבר בא לרמז על הצדיקים, שאין להם אלא לב אחד לאביהם שבשמיים. מה זה אומר לב אחד? יש לפעמים אדם שליבו חלוק. הוא קצת רוצה את זה, וגם קצת את זה, וגם קצת הנאות, וגם קצת עולם הזה, וגם קצת עולם הבא, והכל כזה ביחד, סיסו ושמחו כזה. אומרים לך, לא, הצדיק אין לי בו חלוק. הכל מוביל לעניין אחד. יהיה בזה כבוד שמיים, או לא יהיה בזה כבוד שמיים? הכל מוביל לעניין אחד. זה המקשה, כולה מקשה אחת, כיכר זהב טהור, גוש אחד של עבודת השם, מבלי פיצולים, מבלי כוונות נוספות. ועשית את נרותי השבעה, שצריך להאיר הנשמה בתורה ומצוות. דהיינו לעשותם בשמחה ובטוב לבב. וזהו עיקר גדול הנשמה. כמו שכתב במדרש על פסוק, כל עמל האדם לפיהו, כל מה שמסגל אדם מעשים טובים, אינם מספיקים להבל היוצא מפיו. אומר הרב, אז אנחנו אומרים, כל עמל האדם לפיהו, כל המצוות שאתה עושה, זה עדיין לא מספיק בשביל ההבל שיוצא מפי האדם. אז יש מסבירים שהכוונה היא אפילו להצדיק את הנשימה. עצם זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו נשימה, אם היו אומרים לנו, תקיים מצוות נשאיר אותך בעולם, לא תקיים ניקח אותך. כמה יגידו תיקח אותי? בטח, נקיים מה שאתה רוצה אני אעשה, תגיד לי מה לעשות, מה שאתה רוצה אני אעשה, רק תשאיר אותי. וכל בן אדם שיגיד לך לא, תיקח אותי, יבוא לקחת אותו, יגיד לו לא, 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 תגיד מה בדיוק אתה רוצה שאני אעשה, כן? מה בדיוק? אתם מכירים את הסיפור עם אחמד? אחמד פעם פגש מלאך, אז הוא אמר לו, אתה עשית מעשה טוב, מגיע לך, איזה בקשה שתבקש, אני אתן לך. אז הוא אומר לו, וואלה, מה אני אבקש? תעשה לי גשר מן בו עד מכה. הוא אומר לו, תשמע, לא, אתה קצת מגזים, אתה... אומר לו, אתה יודע מה? תן לי שכל. אומר לו המלאך, כמה נתיבים אתה רוצה את הגשר? כמה נתיבים לעשות לך את הגשר? כן. טוב, נחזור לעניין. אומר הרב, אז כל המה לאדם לפיהו, אז בן אדם אומר לך, אני מוכן לעשות הכל, רק שתקיים אותי, תן לי פה חיים. על כל פנים, אומר הרב, הוא כנגד ה-70 שנה, שהם חיי האדם, אמר הכתוב, ועשית את נרותי השבעה, והאיר על עבר פניה, שצריך להאירה, כמו שהיא נותנת הערה לגופנו, שמקיימו בחיים, ושלא לטמאה בעבירות, יכתיב, והיה במחשך מעשיהם. כנגד ה-70 שנה שהם חיי האדם, זה השבעה קנים, שבעה קנים כנגד ה-70 שנה. אז הוא אומר, ועשית את נרותיה שבעה, והאיר על עבר פניה. מה זה והאיר על עבר פניה? צריך להאירה. זאת אומרת, כל הנרות פונים אל הקנה האמצעי, ובעצם כמו מאירים את הקנה האמצעי. למה? כמו שהנשמה היא נותנת הערה לגופנו, היא מקיימת אותנו בחיים, אתה גם כן תאיר אל עבר פניה, אל תקלקל אותה, אל תלכלך אותה בעבירות. דכתיב והיה במחשך מעשיהם. זאת אומרת, מה ההפך של והאיר אל עבר פניה? מחשיך. דיברתי לכם פעם על הרב נחמן וסרמן, שהיה מגיע בבוקר לבית המדרש, סדר בוקר, היה עיתון חרדי, היה פותח אותו על הסטנדר, עובר שתי דקות על הכותרות, סוגר אותו, שם בצד, מתחיל ללמוד. פעם בא אליו תלמיד, אמר לו, אבס רבנו, זה לא כל כך, ספסניש, זה לא כל כך מתאים,
שם את העיתון על הסטנדר וככה בפרסיה ובסמדרש, לא מתאים, אולי הרב יעשה את זה במשרד, אבל כאן הם... אז הוא אמר לו, לא אדוני, אתה לא קלטת את השיעור, אמר לו הרב. הוא אמר, לא קלטת את השיעור. הוא אמר, אני רוצה ללמד פה משהו. אני רוצה ללמד שמה שצריך לעשות, שיעשה ובפרהסיה, וכדין. הוא אומר, ומה שלא צריך לעשות, גם בחדרי חדרים לא עושים. ונסתרה, והיא נטמעה. אתה עושה משהו בהסתר, אם אתה כבר צריך להחביא משהו, אז זה כבר חשוד, יש פה כבר בעיות. יש פה כבר בעיות. אלא מה? אני חייב להתעדכן. כיוון שהוא מנהיג הדור, הוא חייב להתעדכן. אז לזה הוא מקדיש שתי דקות. הרב עובדיה יוסף, בסוף היום, היה שומע כמה דקות את החדשות, יודע מה קורה, שלא חשבו שהוא לא יודע מה קורה, יודע מה קורה, וממשיך, זהו, שזה צריך לשמוע, מבזק חצי אחרי מבזק חצי, לשרוף את כל היום החדשות. אנשים מסכנים, חכה רגע, עכשיו יש חדשות. שתהיה בריא, תגיד לי, מה, אתה, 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 עם החמצן מחובר לזה, ויש אנשים, הוא צריך להתעדכן בכל רגע, קופצת לו הודעה, עכשיו תאון הדרכים, עכשיו יש חסימת כביש, עכשיו... תגיד לי, לא שווה לך שלוות הנפש, קח את השטויות האלה, תזרוק אותם. תן שקט. אבל הבן אדם לוקח את עצמו, מכניס את עצמו לתוך ההשפעה הזאת, לתוך התרדות האלה. הוא אומר לך, לא, אדוני, מה שצריך לעשות, יעשה באור, לא בהסתר, לא במחשך. זה מה שהוא אומר, והאיר אל עבר פניה. תיזהר לו לטמא את הנשמה בעבירות, והיה במחשך מעשיהם. ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור. ואף כשאנו עסוקים בעסקנו ובענייני גופנו הצריכים, שהם דברים לתועלת הגוף, יהיה זהב טהור, שיהיה מסע ומתן שלנו באמונה, ושלא נחלל את השם חס ושלום, מלקחיה ומחתותיה, לכאורה הוא מחבר את העניין הזה אל עסקנו, ענייני גופנו, זה המלקחה עם המחתות, כביכול מה שאדם לוקח, מה שכביכול שייך אליו, הוא אומר לך, יהיה זהב טהור, המסע ומתן יהיה באמונה, אל תחלל שם שמיים, גם בעניינים הנצרכים לגוף, שהכל יהיה בקשרות ולמיידרין. וראה ועשה, כאשר אני מראה אותך בהר. וראה ועשה רומז למה שאמרו זל, תנה לו בטהורה, כמו שנתנה לך. זאת אומרת, תחזיר לקדוש ברוך הוא את הנשמה, כמו שהוא נתן לך. הוא נתן לך את הנשמה בקדושתה וטהורתה, כך גם כן, תחזיר לו את הנשמה. סיפרנו פעם על החפץ חיים, שפעם הוא הודיע בעיירה, שהודיע לתלמידים שבשעה 2-3 לפנות בוקר הוא רוצה למסור שיחה. טוב, תלמידים ידעו שאחד לרב היה מדבר בזמנים לא שגרתיים, וזה היה נועד כדי לעורר את הציבור, כדי שיבינו שיש פה עניין חשוב. הדבר הזה פסק האש בעיירה ברדין, וכולם הגיעו, לא רק התלמידים, כדי לשמוע מה יש לחפץ חיים להגיד באישון לילה. חפץ חיים הגיע, אפשר לדפוק, דפוק על החלון. החפץ חיים הגיע, הוא אמר להם, היה לי היום בבוקר, היה לי התעוררות כשברכתי ברכות השחר. אנחנו אומרים באלוקי נשמה שנתת בי, ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. הוא אומר, תשימו לב, ואתה עתיד להחזירה בי. כתוב, לא כתוב להחזיר בי נשמה. להחזירה בי. מה זה להחזירה בי? אותה נשמה שהוצאת ממני, אותה נשמה תחזור בי. אומר להם, רבותיי, מה שבן אדם מזכך עכשיו, מה שהוא מנקה עכשיו, זה מה שיחזור בו לעתיד לבוא. אבל מה שלא תעשה עכשיו, אתה לא תקבל משהו חדש, אתה לא תקבל משהו מצוחצח, אתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. אומר, כמה צריך להתעורר מזה, לנקות עכשיו, לתקן עכשיו, כי זה יחזור בי לעתיד לבוא, לא משהו אחר. זה מה שהוא אומר כאן, תנה לו בטהורה, כמו שנתנה לך. בסופו של דבר זה גם כן מה שיחזור אליך, זה הנשמה שאותה זיקחת, ודברי פי חכם חן. עד כאן ברוכים תהיו. רבי יחיא בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, רבן תורה המצוות שנאמר, אז אינו חפץ למען צדקו, ילדים.